שלום לכולם, בהרצאה הזאת אנחנו נדבר על הגרסאות השונות של PowerShell, נראה בדיוק מה ההבדלים ביניהם ולמה לא כל פקודה עובדת בכל גרסה, וזאת בעצם הרצאה די בסיסית למתחילים והיא מאוד מאוד חשובה להבנה. בואו נתחיל מזה שנריץ PowerShell ונראה שהPowerShell שלנו מגיע בעצם בשני תצורות, יש command line, כן, שזה נקרא shell. מה זה command line? זה אומר להריץ פקודות, זה נראה דבר כזה, ואנחנו פה יכולים לכתוב כל מיני פקודות של PowerShell, שעוד מעט אנחנו נראה כמה פקודות, לדוגמה פקודה get משהו, get help לדוגמה, תעזור לי, תן לי עזרה על משהו שאני מחפש, דוגמה אני מחפש משהו שקשור למה זה מודול, אני יודע מה, אני רוצה לדעת get help על מודול, ואז הוא מביא לי כל הפקודות שקשורות למודול. אז PowerShell מגיע בשתי תצורות, למרות שיש כלים חיצוניים שמוסיפים הרבה יותר, בגדול יש שתיים, אחת זה כשכותבים את הפקודות ככה, והצורה השנייה כשזה ממשק גרפי. ממשק גרפי זה נקרא PowerShell ASE. אוקיי, בואו נריץ אותו. ככה נראה ממשק גרפי, תכף הוא יעלה לנו. וכך הוא נראה. בממשק גרפי יש לנו גם את הפקודות אפשר לרשום, אבל גם יש לנו פה כמו כתבן חכם. אם אנחנו נעשה get מקב, והוא נותן לי את כל האפשרויות, את כל הפקודות המוכנות, הרבה יותר נוח לכתוב ככה פקודות. זה נקרא סביבת פיתוח, כמו Visual Studio ב.NET, סביבת פיתוח, והיא הרבה יותר נוחה. זה נקרא דרך אגב IntelliSense. IntelliSense זה כשהוא משלים לך פקודה וכותב מהם האופציות שלך, ואיך כותבים את הסינטקס של הפקודה. ה-IntelliSense הזה מאוד מאוד נוח, ו-get help, ואז אני יכול לראות, דרך אגב אני יכול לחפש פקודות גם פה, זה הפקודות ש... אתם רואים, אני כותב פקודה והוא מראה לי מה יש לנו שמתחיל ב-H לדוגמה. אז get help, ואז אני יכול להריץ את סקריפט, זה קובץ טקסט שמורץ כסקריפט. לעומת זאת אני יכול גם לכתוב אותו פה, זאת אומרת הסביבה של ISE של סביבת פיתוח היא כוללת שני חלקים, את החלק העליון שבו כותבים סקריפטים, שזה אוסף פקודות, סקריפט זה אוסף פקודות שמתבצע ביחד אחד אחרי השני כמו קובץ בת כזה, וזה השם הדיפולטי שלו, ברירת מרדל Untitled 1PS1. ויש לנו פה מה קורה בממשק האינטרפרטטור, בממשק ה-CLI. אני יכול לכתוב גם פה פקודה, בואו נמשיך עם הדוגמה שהתחלתי, שימו לב, הוא צובע לי את זה בצבעים יפים, ואני יכול לבצע גם פה פקודות, אין שום בעיה לבצע פה פקודות כמו בכחול הרגיל, כמו ב-CLI הרגיל, זה אותו דבר. היתרון של הממשק הגרפי שהוא יכול להכיל סקריפטים ויכול לעזור לי פה עם אינטליסנס שלו, שזה מאוד מאוד יפה. זה לנקות מסך, יפה מאוד. אז אני יכול לעשות גם דיבאגינג. דיבאגינג זה אומר לעצור אותו באמצע פקודה. אם יש לי פה כמה פקודות, אנחנו עוד לא עושים סקריפטים מורכבים כי אנחנו לא רוצים להסתבך. נניח יש לנו פה כמה פקודות שונות, אני כותב אותה פקודה אבל בחיים אמיתיים זה פקודות שונות. לדוגמה, תבדוק מה הם השרתים הפנויים, תבדוק למי יש פחות מ-10 ג'יגה מקום ותשלח לי מייל על זה, לדוגמה דבר כזה. כל מיני סקריפטים שעושים לנו אוטומטיזציה של העבודה שלנו, תעשה לנו גיבוי, אם יש קובץ כזה תעתיק אותו לשם, כל מיני דברים שעושים לנו את העבודה בלילה, אנחנו יכולים לעשות דיבאג. דיבאג זה אומר לעצור אותו נניח בשורה 3, זאת אומרת הסקריפט רץ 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 ועוצר בשורה מסוימת, זה נקרא דיבאג, אוקיי? שזה מאוד מאוד יפה, ואנחנו יכולים לעשות פה סטפ אובר, סטפ אינטו, קונטיניוס, ברייק פוינטס, אבל אנחנו עכשיו לא נעשה את כל הנושא של אנחנו צריכים לשמור את הקובץ פשוט, אנחנו לא נעשה את זה ברגע זה, נשאיר את זה להמשך, להרצאות שלנו בהמשך. כרגע אנחנו בשלב ההיכרות, אז אני לא רוצה להפחיד אתכם ביותר מדי מידע. אז אמרנו יש לנו
בעצם ממשק גרפי, סביבת פיתוח גרפית, שמגיעה יחד עם ההתקנה של PowerShell, שפאוורשל כבר מותקן בווינדוס 7 ובווינדוס 8 ובווינדוס 10 הוא כבר בא מותקן, ואפשר להתקין גרסה יותר חדשה, ותכף נראה את הגרסאות שלו. ויש את הגרסה ה-CLI הרגיל, שזה לכתוב את הפקודות. שימו לב איפה נמצא PowerShell, ובואו נראה, נעשה את זה איכשהו. Open File Location. בואו נעשה Open File Location, ואנחנו רואים שהוא נמצא בתיקייה הזאת, C Windows System 32 PowerShell, ובפנים יש לנו פה בעצם שני קבצי הרצה, Applications, שתי קבצי EXE, אחד זה בעצם ISI, זה הסביבה הגרפית, והשני זה הפאור של הרגיל. שימו לב, אם אני אריץ את זה, רץ לי הפאור של הרגיל, שורת פקודה, ואם אני אריץ את זה, תיפתח לי סביבה של גרפית. עכשיו שימו לב, יש סביבות גרפיות של חברות אחרות, שהן חלקם בתשלום, חלקם חינמיות, שעוד יותר משוכללות מהפאור של ISI החינמי הזה. אבל הדבר הזה, הסביבה הזאת מגיעה חינם בתוך Windows, מייקרוסופט נתנו לנו כחלק מפאוורשל. למה מייקרוסופט בכלל עשו פאוורשל? כדי לעשות אוטומטיזציה לתהליכים. לפני כן, לפני שהיה פאוורשל, היינו כותבים פקודות בדוס, בקובץ בת, או בסקריפטים של של ויז'ואל בייסיק כאלו, ויז'ואל בייסיק סקריפט, או כל מיני שפות סקריפטים, אבל שפות סקריפטים הם לא היו CLI'ים, והם לא היו אחידים, והם לא היו, בקיצור, היו איתם המון בעיות, בעיות הבטחה גם היו שם כל הזמן. וב-2006 הם הוציאו את הפאוורשל הזה, שהם פיתחו אותו המון המון שנים, ולמעשה זה בא לתת פתרון. הלאה, בואו נתחיל לראות מהם הגרסאות ומה ההבדל בין הגרסאות, ככה שתבינו על מה מדובר. קודם כל, לגבי הגרסאות. אתם יכולים לראות פה בוויקיפדיה שיש לנו ככה. יש לנו פאור של 1, שזה כבר לא רלוונטי. פאור של 1 ו-2 יצאו, מה שנקרא, כמעט ביחד, ופאור של 2 הוא זה שתכלס עובד ברצינות, מה שנקרא, התחילו להשתמש בו ברצינות, כי פאור של 1 זה היה ככה. לא היה לו רימוטינג. בפאור של 1, רק בפאור של 2 הוסיפו רימוט. רימוט זה אומר להתחבר לשרתים מרוחקים. פאור של 1 היה רק לוקלית על אותו שרת. אז היה מאוד מוגבל, זה סקריפט לוקלי. פאור של רימוטינג מאפשר לי להתחבר לשרת מרוחק ולהריץ עליו פקודות. ופאור של 2 הוסיף לנו background jobs וטרנזקשנס. טרנזקשנס זה אומר שאם משהו לא מצליח, מגלגלים הכל חזרה. והוסיף לנו מודולים גם. כל הנושא של מודולים התווסף בפאור של 2. מודולים למעשה מאפשרים להוסיף פקודות לא רק בסיסיות, אלא כל תוכנה יכולה להוסיף מודולים. לדוגמה, בואו נקפוץ פה בסוף, ראיתי כל מיני תוכנות שהוסיפו מודולים. לדוגמה, Exchange Server ו-SQL ו-Windows Server. ו-IBM כתבו מודולים, ו-VSphere, VMware, ה-E6ים של VMware כתבו PowerCLI, שזה למעשה מודולים ל-PowerShell, שלנהל את ה-E6ים מ-PowerShell. יש לנו קורס על VMware, ושם ממש אפשר לראות איך עושים את זה. אתם רואים, הם הוסיפו 455 פקודות. אתם רואים, חברת NetApp של סטורג'ים הוסיפה 1800 פקודות, זאת אומרת הם מוצאים מודולים אקסטרה פקודות. אקטיב דירקטורי, לנהל אקטיב דירקטורי, קווסט מנג'מנט, חברה מאוד ידועה בניהול של אקטיב דירקטורי, כלים למנהל רשת, הוציאה 95 פקודות שעוזרות למנהל רשת לנהל את האקטיב דירקטורי. זאת אומרת מודולים הם מרחיבים את היכולות של פאוורשל הבסיסיות, אוקיי? איך אנחנו יכולים להתקין אותם ולהוסיף אותם? זאת אומרת שמודולים, הנה יש לנו פה תיקייה פתוחה, זה יהיה לי נוח להראות לכם, מודולים של PowerShell הם באות להרחיב את הבסיס שמגיע עם התוכנה, והן מותקנות יחד עם כל מיני אפליקציות
כמו שאני מתקין אקשיינג', אז מותקנים לי המודולים של אקשיינג', ופה בתיקייה של מודולס אנחנו יכולים לראות מה מותקן לי בווינדוס 10 הנקי שלי. כל מיני מודולים לניהול, לדוגמה, אפליקיישן לוקר שחוסם תוכנות, או אייס קאזי. אז אתם תראו שפאורשל, הפאורשל, הפקודות שאתם יכולים להריץ בפאורשל, לא בכל מחשב הם אותו דבר. כי הרבה פקודות הן מגיעות בכלל ממודולים הנוספים. ואם המודולים הנוספים לא מותקנים במחשב מסוים, אז הסקריפט שלכם לא יעבוד שם. זה מאוד חשוב להבין שהפאורשל, הפקודות הבסיסיות שלו, הן ממש מצומצמות. מה שהסוד האמיתי, הכוח האמיתי של פאורשל, זה מאחורי המודולים. והמודולים, תלוי מה התקנתם על המחשב. בואו נראה לדוגמה, לדוגמה, איזה מודולים יש לנו פה. Get, דרך אגב, אם אני לא יודע לעשות, לעבוד עם המודולים, כתבתי get help module, יש לי פה את כל הפקודות שקשורות למודולים, אוקיי? אז get module, כן? זה נשמע שזה מה שאני צריך, כן? אני יכול לעשות get help, get help. עכשיו, אף פעם אני לא כותב פקודה, עד הסוף אני לוחץ tab. כי אם הייתי כותב גם נכון את הפקודה, אבל אותיות קטנות גדולות לא הייתי מקפיד, הוא לא היה מבין אותי. נורא חשובות לו אותיות גדולות וקטנות, הוא case sensitive, אוקיי? יפה, get help לפקודה, get help לפקודה, get module, get help לפקודה get module, ואני יכול לראות פה את הפקודה ואיך כותבים אותה. ובואו נריץ get module, אני לוחץ tab, זה נקרא השלמה אוטומטית של tab, ואנחנו יכולים לעשות מינוס וכל מיני אופציות שיש לנו לפקודה, ואני רואה פה את האופציות שיש. בואו נעשה מינוס list, list available, אוקיי, מינוס list available נשמע לי מה שצריך. אני יכול לראות פה שזה המודולים שיש לי למעשה בדיסק, ואיזה גרסה יש לכל מודול, מה יש לו ואיזה פקודות הוא מוסיף. אז שימו לב, זה נורא, אני בא להדגיש לכם שהפקודות הזמינות בפאורשל, הכוח האמיתי שלהם הוא ב, בעצם הוא ב, הוא במודולים הנוספים שיש, במודולים הנוספים. יפה מאוד. אז זהו, עכשיו בואו נעשה עוד ניסוי מעניין. נריץ נריץ עוד איזשהו, אני מריץ שנייה CMD כדי להריץ פאורשל. תראו, פאורשל עצמו אפשר להריץ אותו עם כל מיני פרמטרים, ואחד הפרמטרים זה version. אתם רואים מינוס version, כמו מינוס version 2. אני עכשיו רוצה להראות לכם מה ההבדל בין version 2 לversion 5-6 כרגע. version 2, הוא כותב לי כדי להריץ version 2 אתה צריך להתקין .NET 2. אז בואו נתחיל להתקין .NET 2 ונראה מה עושים. אני נכנס להוספה 10 של תוכניות, control panel programs זה, ואני מתקין .NET 3.5, שזה למעשה הוא includes .NET 2 ו-.NET 3, כן? .NET 4 זה כבר מתחיל מ-0, okay? .NET 1 לא מדברים עליו בכלל, .NET 2, 3 הם כולם תוספת מעל .NET 2 למעשה, ו-.NET 4 מתחיל הכל מ-0, אני צריך להתקין אותו. יופי, אני מתחיל להתקין אותו. איך אנחנו יכולים לדעת איזה גרסה של פאור שלי יש לנו? איזה גרסה של פאור שלי יש לנו? יש לנו משתנה סביבה, משתנה שמתחילים אותו